הנה, בסדר. עכשיו אני מקווה שזה יהיה בסדר. טוב, אז אומרת הגמרא, כל אנך שני במלאך רבא, אפילו אומנה לבית אלוקרי. כלומר, כל אותם השנים שרבא היה ראש ישיבה, רב יוסף לא היה קורא הביתה אפילו לאומנה זה מקיס דם. זאת אומרת, הוא לא השתמש בסמכות של ראש ישיבה לשום דבר בעניין, הוא רצה שזה יהיה מאוד מאוד ברור, והוא לא ראש ישיבה לשום דבר בעניין. מה? אני שומע שם רעשים. רגע. שומע שם רעשים. מייקל. Yes, sir. כן, מה קורה? תעשה לך מיוט. ודור, תעשה לך מיוט. צריך לעשות מיוט. מה? יופי, דור, תעשה לך מיוט. אני לא רואה, נעלם פה. בסדר? טוב. אומר הרב קוק, המשרה שתינתן על הנבחר מצד היותו יותר נאות לחפץ יחידי העם הגדולים, צריכה שמירה מאוד, שלא יתעלה מן ההמון לחשוב שבזה הם אינם מקבלים טובה. זאת אומרת, אמרנו בפעם שעברה שלפעמים המנהיג לא מדבר ישירות עם העם, אלא הוא מדבר עם אנשים גדולים שהם יפיצו את הדברים בעם. כלומר, הקשר שלו אל העם הוא לא קשר ישיר, אלא הוא קשר עקיף. אז אומר הרב קוק, צריך מאוד שאם אדם יעשה כזה דבר, שההמון לא יחשוב שזה לא נוגע אליו. כי אם אתה נמצא בקשר רק עם האנשים הגדולים, אז מה זה נוגע אלינו? אנחנו האנשים הפשוטים והקטנים. מה שבאמת אינו כן, זה לא נכון. כי בתועלת ההטבה הרוחנית של הגדולים הראויים לקבל השפעה גבוהה, מתעלה גם כן בדרך מסובבת ההמון. כלומר, ברגע שאתה בונה לעצמך קדר של אנשים שהם אלה שיודעים והם נמצאים ברמה גבוהה, בסופו של דבר זה משפיע גם על ההמון. שהרי מתרבים היודעים והלומדים, וסדרה אחת מעוררת את חברתה הנמוכה ממנה, ומתוך כך מתרבה הדעת ויגדיל תורה ויאדיר. כלומר, אם האנשים הגבוהים יש להם רמה גבוהה, אז האנשים מתחתיהם יש להם רמה גם גבוהה. ואם הרמה הגבוהה של האנשים הגבוהים עולה יותר, אז גם הרמה של האנשים הנמוכים יותר עולה יותר. לעומת זאת, אם האנשים הגבוהים יורדים, אז גם ההמון יורד. כי מה שהאינטלקטואלים או תלמידי החכמים, תלוי באיזה שדה הדבר הזה נמצא, מה שהם עושים, הם מציבים מהם איזשהו רף. אז אם הם 100, אז ההמון יהיה 80. ואם הם יהיו 120, אז ההמון יהיה 100. ואם הם יהיו 80, אז ההמון יהיה 60. כלומר, העובדה שיש לנו אנשים שמתעסקים בלימוד תורה ברמה גבוהה, היא משפיעה על ההמון. אולי לא בדרך ישירה, אבל היא משפיעה. על כן, אומר הרב קוק, ראוי להיזהר שלא יחשוב ההמון, שמצידו על כל פנים היה ראוי שלא להימשך אחר הנשיא שכבר, או זה צריך להיות נבחר, להימשך אחרי הנשיא שכבר נבחר. זאת אומרת, ההמון צריך להבין שזה שהנשיא לא נמצא איתם בקשר ישיר, זה לא עניין שאומר שהם מיותרים או שהקשר שלהם מיותר, זה לא נכון, גם הם מושפעים. ולזה שמר רב יוסף, שלא להנהיג הוא צורת נשיאות ביחסו אל ההמון. כלומר, הוא שמר שהוא לא יהיה נשיא ביחס אל ההמון, אלא הוא יהיה רק בקשר עם הגדול... סליחה, הוא ישאיר לרבא, כן, שהוא הנשיא, שהוא ראש הישיבה, הוא ישאיר לו גם את הקשר עם הגדולים וגם את הקשר עם הקטנים. שההמון לא יחשוב שאין לו קשר עם הנשיא, עם ראש הישיבה. ואומנה, כן, אומנה זה בקיסדה, הוא על פי רוב איש המוני, זאת אומרת, בדרך כלל הוא לא תלמיד חכם, הוא אדם פשוט, לביתה לא קרה, למען פרסם את הדעת שהנשיא שיש בו יחס ישר אל הגדולים, יש פה גם כן תועלת נמשכת לכל ההמון כולו. כלומר, כדי להסביר לכולם, שמי שהוא הנשיא, לא אני, לא רב יוסף, אלא רבא,
זה לא שהקשר שלו אל הגדולים הוא בא על חשבון הקשר שלו אל הקטנים, אלא הקשר שלו אל הגדולים הוא גם כן בשביל הקטנים, ולכן אומר רב יוסף, אני לא נשיא בשום צורה, לא עם הגדולים, לא עם הקטנים, אני לא קורא אליי הביתה בתור נשיא, אפילו אדם פשוט שבפשוטים, כמו האום. בעצם מה שהוא רוצה להגיד, ופה זה קצת חזרה על מה שראינו בפעמים הקודמות, העניין הוא שיש הנהגה, הנהגה מלמעלה, כלומר שאתה מפעיל איזשהו צוות של אנשים גדולים, ויש הנהגה ישירה שאתה מדבר אל ההמון. וההמון צריך לבוא ולדעת שיש את שני הדברים האלה, שהקשר שלך בתור נשיא, בתור מנהיג, מתקיים גם אל האנשים הגדולים וגם אל האנשים הקטנים. אני חושב, ותסלחו לי מה אני יכול לעשות היום, כל דבר תורה שאני אומר, כל דבר זה מתערבב לי עם הנושא של הקורונה. אין לי ברירה אחרת. אנחנו רואים היום את השלטון, אני מקווה שזה לא אמירה פוליטית, אבל אני חושב שהשלטון עושה עבודה מאוד מאוד יפה. אנחנו לא יודעים בדיוק מה יהיו התוצאות, אף אחד לא יודע מי יהיה מחר, אבל עושים בסך הכל עבודה יפה. התכוננו, אמרו, מוסרים הודעות לציבור וכו', זה נראה יפה. ותשימו לב שהם עובדים בשני שלבים, כמו תמיד, אבל היום אנחנו יותר שמים לב. בצורה אחת, הממשלה, משרד הבריאות, הארגונים הגדולים עובדים, הם עושים ישיבות לפחות פעמיים ביום של הערכת מצב, מה צריך לעשות עם איזושהי תמונה כללית על מה קורה גם בארץ וגם בעולם. ומצד שני, כל יום יומיים יש לנו איזושהי מסיבת עיתונאים, שבה ראש הממשלה או שר הבריאות, או מנכ״ל משרד הבריאות, או לא משנה, שר האוצר היה, באים ומדברים ישירות אל העם, כל אחד אל המסך שלו, כל אחד בבית שלו, כן, לא פיזית, אבל הם מדברים איתם וירטואלית, ואז יוצא שהשלטון המרכזי עובד גם בצורה של משהו ברמה גבוהה, וגם ישירות לעם. ואני חושב שזו צורת הנהגה מאוד, מאוד מאוד נכונה, במיוחד בימי משבר, אנשים רוצים לדעת שיש איזשהו משהו שנעשה. אז אולי לא כולם מבינים כל צעד וכל דבר, ולא כולם מבינים את הסטטיסטיקה, ולא כולם מבינים האם נכון לעבוד בצורה כזאת או אחרת, ויש ויכוחים, זה נכון. אבל לפחות אנשים יודעים שיש פה כל הגזרות המאוד מאוד לא פשוטות שאנחנו מקבלים, בין ברמה של הבידוד, יש פה בטח אנשים שלא יכולים לראות את הנכדים שלהם, בין ברמה הכלכלית, שזה דבר לא פשוט כמובן בכלל, ובעוד כל מיני רמות אחרות, לפחות אנשים מבינים שמישהו מדבר איתם, שמישהו מסביר להם, אני חושב שזה עבודה מאוד מאוד נכונה, והדבר הזה מאוד מתאים למה שקרה כאן. אז לא הכל כתוב אצלכם כאן. אומרת הגמרא, ואמר רבי אבין הלוי, כן, אנחנו נמצאים כאן, אבל לא הכל מצוטט. ואמר רבי אבין הלוי, מה היא דכתיב? מה זה שכתוב? יענך השם ביום צרה יסגבך שם אלוהי יעקב. אז הגמרא תמה, אלוהי יעקב ולא אלוהי, תראו כמה שגיאות כתיב יש פה, ולא אלוהי אברהם ויצחק, למה רק יעקב? הרי אנחנו אומרים בכל יום בתפילה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אלא מכאן לבעל הקורא, שייכנס, לא ייכנם, אלא ייכנס, שייכנס בעובייה של קורא. עכשיו אני קורא לכם רשי. מה רשי אומר? שרשי לא גורס שייכנס בעובייה של קורא, אלא שיוחז בעובי הקורא. זה אותו דבר. אז אומר רשי, אם בא לטלטלה ממקום למקום או לטיטה בבניין, שיהיה נושא רוב מסוי הקורא, כלומר, אם אדם רוצה להעביר קורא, והוא בעל הבית, והוא מבקש מאנשים אחרים שיעזרו לו, הוא צריך להיכנס בעובי הקורא, כלומר, הוא זה שצריך לעשות את עיקר העבודה, ולא לתת לאנשים אחרים. מה הממשל? החינם היא אותו דבר, יעקב אבינו הוא בעל הקורא. איזה קורא? הוא סבל עול גידול בנים, כן? הרי לאברהם היו, כמה בנים היו לאברהם? מי יודע להגיד? לא, לא ראיתי, אתה מסמן משהו, אבל אתה מסמן את זה גדול מדי.
מי יודע כמה בנים היו לאברהם? אפשר לפתוח מיקרופון ולהגיד. שמונה. מי אמר? מיכאל. מיכאל צודק. כן, אנחנו בדרך כלל אומרים שלאברהם היו שני בנים, ישמעאל ויצחק. אבל היו לו עוד שישה בנים, אבל השישה בנים האלה נזכרים מעט מאוד, כן? מדן, מדיין, משבט, שוח וכולי. אבל אם אנחנו מסתכלים על עם ישראל, מתוך עם ישראל היה לו רק בן אחד, רק יצחק. ליצחק היו שני בנים, מתוכם רק אחד מעם ישראל, וזה ישראל, לא יעקב. אבל יעקב, היו לו 12 בנים ובת אחת, והוא בעצם מתחיל לחנך עם שלם. אז זה נקרא שהוא סבל, מה שהוא אומר, עול גידול בנים, והרבה בתפילות, היו לו הרבה תפילות, הרבה צרות היו לו. ועם תולהך הכתיב, ולכן כתוב, יסגבך השם אלוהי יעקב, למה? בזכות יעקב שעליו דיבר, תלוי לזכות את ישראל. כלומר, למה ליעקב יש זכות מיוחדת? למה אתה אומר, יסגבך השם אלוהי יעקב, ולא אלוהי אברהם ויצחק? כי יעקב הוא זה שסבל את רוב העול של גידול עם ישראל, של גידול הבנים. אני אנסה, למה? אני אנסה. טוב, אומרים לי עכשיו שאני צועק בבית, אני אנסה לצעוק פחות. כן? אז בואו נראה מה שהרב קוק אומר. אתם שומעים אותי גם ככה? אם אתם שומעים, תרימו יד. כן, אנחנו שומעים. שומעים, מצוין, אז זה בסדר. אומר הרב קוק, הרגשות שבהם מתקרב האדם אל קונו, שבהם האדם מתקרב אל הקדוש ברוך הוא, הם חלוקים לשניים. יש מהם שהם בנויים רק על אותם הצדדים שבהם נתייחדו ישראל מכל עם ולשון, בבחירה וקרבת אלוהים, היחסים שבין עם ישראל להשם אלוהי ישראל. זאת אומרת, יש רגש אחד שהוא ברמה הלאומית, אני מתייחס לקדוש ברוך הוא, אני מתחבר אל הקדוש ברוך הוא, דרך העובדה שאני בן לעם ישראל. זה אחד, זה הדבר הראשון. ויש מהם שהם רעיונות כלליים, יחס האדם ליוצרו. לעומת זאת, יש דברים שבהם אני מתחבר לקדוש ברוך הוא, כי אני בן אדם, אני לא עם ישראל דווקא, אלא אני אחד ממשפחת האדם, כן? מכל תושבי כדור הארץ, מכל האנשים שבעולם. והשני דברים האלה, הם לפעמים אולי לא כל כך מסתדרים ביניהם. מה קרה עכשיו? עוד פעם קרה מה שהיה קודם. הפגדה על האותיות. לא מצליח להבין מה קורה פה, רק רגע. אין בעיה, רואים הכל. הגודל של האותיות. רואים, הגודל, רואים ושומעים. עכשיו בסדר. מצוין. בקיצור, כמו שאמרנו לפני כן, יש דברים שאתה מתחבר אל הקדוש ברוך הוא דרך זה שאתה חלק מעם ישראל, ויש לפעמים שאתה מתחבר לקדוש ברוך הוא דרך זה שאתה פשוט בן אדם, כן? והנה, אברהם ויצחק קראו בשם השם באורח כללי, בלא התחלת בניין האומה לעצמה בפועל מתייחדת בענייניה, ומגמתם הייתה הקריאה בשם השם לכל העולם. אברהם נקרא אברהם למה? כי הוא אב המון גויים. לא בגלל שהוא אבא של עם ישראל, אלא בגלל שהוא אב המון גויים. ורואים את הדבר הזה גם, כמו שאמרנו לפני כן, הוא לא מגדל רק את הבנים של עם ישראל, אלא הוא מגדל גם את הבנים האחרים, הוא מגדל גם את ישמעאל, והוא מגדל גם את ששת הבנים של קטורה. זאת אומרת שהוא מתייחס לקדוש ברוך הוא, או לחיים ולהוויה שלו, לא דרך העובדה שהוא בחלק מעם ישראל, אלא דרך העובדה שהוא חלק מן העולם. לא שומע את הרב. הוא נתקע, נתקע גם התמונה. התמונה לא נורא, הכל מה שיותר חשוב. כנראה שזה קשור אחד בשני. יעקב ששת, תעזור לנו. או, מה זו?
עכשיו רואים רק את התמונות. חזר. הנה. עושה שייר סקרין של המצנח. אתה מסוח אותך ציטרה, אפשר לשמוע את הרב ככה. המסמך לא רואה, אבל אולי צריך לעשות share screen. רגע. הנה עוד שנייה, תראו. עכשיו אתם רואים, נכון? צריכים לראות. עכשיו רואים. כן, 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 כן. כן, כרגע, כן. כן. הכל כל יעקב. פה? אז אני לא לכם, שאברהם אב המון גויים, והוא מגדל לא רק את עם ישראל, אלא הוא גם מגדל את הבנים האחרים, את ישמעאל ואת הבנים האחרים. וכנ"ל יצחק, הוא לא מגדל רק את יעקב, הוא מגדל גם את עשיו. אז שניהם בעצם מתחברים אל הקדוש ברוך הוא, או מתחברים לעולם, דרך זה שהם בני אדם, לאו דווקא יהודי, או לאו דווקא עם ישראל. עד שבא יעקב אבינו, וממנו התחילה אומת ישראל לפרוח בתור אומה מיוחדת, מתייחדת בגאון שם השם אלוהי עבדה. זאת אומרת, אצל יעקב כבר יש עם. זה לא רק התחברות לקדוש ברוך הוא דרך זה שאתה אדם, לכן גם העם נקרא עם ישראל. זה לא נקרא לא עם אברהם ולא עם יצחק, אלא נקרא עם ישראל. כי כבר בא מועד, כבר הגיע הזמן, להתחיל ההכנה הכללית על ידי ההבדלה הפרטית. זאת אומרת, יש... בסופו של דבר, המטרה היא בשביל כל העולם. עם ישראל לא חי בשביל עצמו. המטרה היא להגיע לכל העולם. אבל יש אפשרות אחת להגיע לכל העולם בצורה ישירה, ויש אפשרות שנייה להגיע לכל העולם דרך זה שאני מטפח את עם ישראל, ואז עם ישראל יגיע לכל העולם. אז יעקב כבר עובד בצורה הזאת, שהוא מטפח את העם כדי להגיע לעולם. והנה קרבת השם, ופה... מה אפשר לעשות? הקטע הזה הוא כל כך קשור אלינו היום. והנה קרבת השם בעת צרה, ראוי שתתעורר בדברים הקרובים אל הלב ואל הרגש, שתפעול לשפוך נפשו לפני השם, ובזה ידע כי השם הוא אלוהיו ויעזר בהידרשו לדורשיו. כלומר, בשעת צרה אנחנו צריכים ללכת בדברים שהם לא רק שכליים, אלא בדברים שמדברים אל הרגש, כן? אל הלב. כן? צריך האיש הישראלי לסדר רעיונותיו בייחוד על הערך המיוחד שבו נצטיינו ישראל, שאז אם בא לבבו מלא רגשי קודש באהבה, עזה והתרגשות גדולה לשם השם אלוהי ישראל, אשר קרבנו לעבודתו ונתן לנו את תורתו. כלומר, יותר קל לאהוב את עם ישראל, מאשר לאהוב את כל העולם. כן? הדוגמה אולי הפשוטה לדבר הזה, בוא נצטמצם רגע אחד מעם ישראל כזה, ליותר קטן. לכל אחד יותר קל לאהוב את המשפחה שלו, מאשר לאהוב את כל עם ישראל. אומנם אנחנו אומרים תמיד, ואהבת לרעך כמוך, זה לא סתם המלצה, זאת מצווה בתורה, אבל כמה מאיתנו יכולים לומר שהם אוהבים את עם ישראל כמו שהם אוהבים את הילדים שלהם, או שהם אוהבים את עם ישראל כמו שהם אוהבים את המשפחה שלהם? זה קשה מאוד. כנ"ל, אנחנו אוהבים את עם ישראל יותר מאשר קל לנו לאהוב את העולם כולו. אפשר להגיע גם לדבר הזה של לאהוב את העולם כולו, אבל זה... הרב לא נשמע. נתקע הכל. צריך לדבר הרבה לא על העולם כולו, אלא על עם ישראל. עכשיו, אני אומר שוב, המילים האלה כאילו נכתבו להיום, כן? הרי הקורונה זה לא צרה ישראלית, זה לא צרה שנולדה בארץ והיא גם לא תוקפת דווקא אותם. זה התחיל בסין וזה עבר לכל מיני מקומות אחרים, ויש המון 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 בני אדם בעולם שסובלים מהדבר הזה, ואין ספק שהצרה הזאת היא צרה עולמית שאנחנו בתוכה רק אומה אחת. אבל כל הזמן מדברים איתנו, ובצדק רב, על העובדה שאנחנו צריכים להציל את ישראל. אנחנו לא הולכים להציל היום את כל העולם. א', כי אין באפשרותנו, אבל גם לו היה באפשרותנו, אנחנו קודם כל צריכים לבוא ולהציל את עצמנו. לכן אחד הצעדים הראשונים, אם אתם זוכרים, זה היה מזמן, לפני איזה שבועיים, אחד הצעדים הראשונים שמדינת ישראל עשתה, זה לסגור את הגבולות שלה. בהתחלה לא קיבלו מיסים, ואחרי זה הרחיבו את הדבר הזה לקוריאה, ואחר כך לאירופה, לאיטליה,
לאיטליה, לגרמניה, לכל מיני מקומות, ובסופו של דבר לארצות הברית, והיום לכל העולם. בעצם יוצא שכל מי שמגיע היום לארץ, קודם כל לא נותנים לו להיכנס, אם הוא לא אזרח ישראל. ואם הוא אזרח ישראל ומגיע לארץ, הוא צריך להיות בבידוד. כלומר, אנחנו בעצם פועלים לא על מנת להציל את כל העולם, אלא אנחנו פועלים קודם כל להציל את עצמנו. עכשיו, האם אנחנו אגואיסטים? התשובה היא, אולי במידה מסוימת כן, אבל זה לא במידה הרעה. כי באמת אנחנו צריכים קודם כל לדאוג לעצמנו. כן? אנחנו לא יכולים לדאוג לכל העולם. ודבר שני, כמובן יותר קל להפעיל אנשים כשאתה מדבר אל משהו שקרוב אליהם, אל עם ישראל, מאשר אתה מדבר איתם על משהו מאוד כללי, על להציל את כל העולם. לכן זה מה שאמר הרב קוק, בעת צרה, כן, צריך להיות משהו שהוא רגש שמדבר על העם ולא על כל העולם. אמנם העניינים הכלליים, אם שהם הנכוחים לבנים, מיישרים גם הם את השכל, אבל לא יחממו את הרגש לפעול על הקרבה האלוהית הצריכה בייחוד בעת צרה, שהיא ראויה להיות קרובה למעשים טובים המוסיפים באדם רגשי קודש, אהבת השם ויראתו. נכון, יש טעם לדבר על העולם, יש בזה עניין שכלי, אין ספק שגם העולם צריך הצלה ולא רק עם ישראל. אבל זה מגיע מפה, מהראש, מהלב, מה שמעניין את האדם זה מי שקרוב אליו, כן? ומכיוון שהרצון שלנו זה להפעיל את הרגש של האנשים כדי שבאמת יהיו מחויבים למשימה הגדולה והחשובה הזאת של להציל, אז אנחנו עושים את זה דרך הקשר לעם ישראל ולא דרך הקשר לעולם. על כן ראוי צריך להיות בעל. על כן ראוי לבעל הקורא, אף על פי שיש עם הקורא סעיפים וצדדים רבים השייכים עמה, כחוסים שכלל המין האנושי שייך בהם ליוצרו, על כן ראוי לבעל הקורא, אף על פי שיש עם הקורא סעיפים וצדדים רבים השייכים עמה, כן הייחוסים הכלליים של כלל הדין האנושי שלך הוא רוצה, שהוא אלוהי אברהם ואלוהי יצחק. אמרנו כבר קודם, אברהם ויצחק הם כלליים יותר, הם לא לאומיים רק, אלא הם דואגים גם לעמים אחרים. הוא גם כן המובן של אלוהי ישראל. מכל מקום, על אף שיש לנו חיבור גם לאברהם ויצחק, כלומר לאוניברסליות, מכל מקום, מפני ריחוק הדברים בגודל ההצעות הנצרכות האיש הישראלי, עד שימצא את עצמו מוסיף ביראת השם ושמירת התורה על פי הרעיונות הכלליים, ראו לו שיתקרב תמיד אל הדברים הקרובים ביותר לחוגו בתור איש בישראל, איש יהודי הנאמן לתורת השם אלוהי ישראל, הוא מחזיק במאוזם של ישראל. כלומר, לפני שאתה מדבר על כל העולם, קודם כל תדבר על הצלת העם שלך. וכשתדבר על הצלת העם שלך, יותר אנשים יתחברו בקלות לרעיון הזה לבחינות. ודבר זה נוהג, הנוהג בצרת הפרט, נוהג גם בצרת הכלל. כמובן, זה נוהג באנשים פרטיים וגם בכלל. שאז גם כן יעתה התכנסו תחת דגל ישראל. כלומר, אם אתה דואג לאדם מסוים, אז אתה בדרך כלל אומר, יהודים יקרים, תראו איזה יהודי נמצא פה ופה, וצריך לעזור. ואם אתה דואג לעם ישראל כולו, אז אתה אומר, רבותיי, העם שלנו נמצא בסכנה. והתשובה לשמירת תורה ומצוות, והתעוררות הרעיונות ברגשי קודש, שהם מיוחדים לישראל, שעל ידי זה יתחזק רושם היהדות ויתחמם הלב באור השם, והרוח הישראלי יחזק ויגבר חי, כלומר, יהיה לו כוח יותר גדול. ובזה ממילא מתקרבת גם כן התכלית הגדולה העליונה הכללית. כי עומק המגמה הפנימית של ישראל היא בעצמה הקריאה בשם השם לכל באי עולם. לבשר שלום לכל מעשה השם. כלומר, המטרה הסופית שלנו, והדגשנו את הדבר הזה המון בשיעורים, המטרה הסופית שלנו זה לא לדאוג רק לעם ישראל, אלא לדאוג לעולם כולו. אמנם בפועל, מתי זה יקרה, יצאו דברים כאלו לאור על ידי ישראל בעת הרווחה. כשלנו צרות, כשלא יהיו לנו בעיות,
אז אנחנו נתפנה לדאוג לכל העולם, בעת שקרן ישראל יתרומם, ובעניינים הפנימיים שלו, הרוחניים והגשמיים, כבר הכל יהיה מתוקן טוב ויפה ברוב יתרון, אז תבוא ברכת אברהם בפועל, ומה הייתה ברכת אברהם? ונברחו בך כל משפחות האדמה, לא רק עם ישראל, אלא כל משפחות האדמה. אבל בעת צבא, כשהמצב שלנו הוא לא טוב, ראוי להרבות רכוש הרוחניות הפרטיות, יסגבך שם אלוהי יעקב. לא אלוהי העולם, אלא אלוהי יעקב. בעת צרה אין לנו את הפריבילגיה לדאוג לכל העולם, ואנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. ולכן, עובייה של קורה, זה של הקורה, המתאחזת גם לענפים רחבים ממעל, גם לשורשים מסתעפים ברובים מאוד מתחת, כי גם עמים יאמרו, לכו ונלכה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב. כלומר, גם העמים האחרים יכולים להבין שכרגע עם ישראל דואג לעצמו, כי בסופו של דבר המטרה היא לדאוג לכולם. ופה יש דוגמה, בטח מיכאל זוכר אותה, כי הוא אומר אותה הרבה פעמים, אז כשאדם יושב במטוס, אתם זוכרים, היה פעם כזה דבר שהיינו יכולים לטוס לחוץ לארץ. זה היה ממש מזמן, לפני איזה 3 שבועות, יש הדרכה כזאת שהדיילות נותנות, וכתוב, אם קורה זה, נופלות המסכות. עכשיו, אומרים לך, אם אתה יושב ליד ילד, או אתה יושב ליד אדם שזקוק לעזרה, אז האינסטינקט הראשוני שלך, זה קודם לתת לו את המסכה, ואז לתת לך. אומרים לך, תתגבר על האינסטינקט הראשוני, זה לא דבר נכון. האינסטינקט הזה, במקרה הזה, הוא לא נכון. קודם תשים את המסכה על עצמך, ורק אחר כך תיתן לו. למה? נורא פשוט. כי אם אתה קודם תדאג לו, אז אתה חס וחלילה עלול להיפגע, ואז לא יהיה מי שידאג לו. אבל אם אתה תדאג לעצמך, אז דרך הדאגה הזאת לעצמך, אתה תהיה מספיק חזק כדי לדאוג גם לו. זה דבר מאוד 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 חשוב. ואותו דבר כאן. אולי יש לנו איזה רעיון שאנחנו צריכים לדאוג קודם לכל העולם, אבל אם אנחנו נדאג קודם לכל העולם, לא יהיה לנו כוח לדאוג לעצמנו, ואז גם לא נוכל לדאוג לעולם. לכן, קודם כל, אנחנו קודם כל אנחנו נהיה של אלוהי יעקב, ואז גם העולם כולו יכיר שבסופו של דבר הם צריכים לבוא לפה, כן? לכו ונלכה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, ואז אנחנו נדע איך נוכל אז לעזור בעצם לכל העולם. זה דבר, אני אומר שוב, בעת הזאת, דבר כל כך חשוב לבוא ולהבין. הדבר השני, אני מחדד את הדברים, את ההוראות, יש פה הרבה אנשים שעברו כבר את גיל 18 לדעתי, ואפילו קצת יותר מהדבר הזה, ואנשים שנמצאים בגיל 60 ומעלה, נמצאים בקבוצת סיכון, ככה על פי ארגון הבריאות העולמי, נמצאים בקבוצת סיכון. זה אומר שאם הם יבקשו מהנכדים שלהם לבוא כדי לעודד את רוחם, הם מסכנים את עצמם. כן? והדבר הזה הוא לא טוב, לא כלפי עצמך, וגם לא כלפי הנכדים שלך. אתה רוצה, בסופו של דבר, בעזרת השם, לעבור את הגל הזה של המגפה הזאת, ולהיות מסוגל אחר כך לעזור לילדים שלך, לעזור לנכדים שלך. יש לנו עוד, ברוך השם, תפקיד ארוך בחיים, אנחנו רוצים לבוא ולהיות בריאים מושלמים. לכן, בעת הזאת, אדם צריך לדאוג היטב היטב, להיות סגור בבית שלו כמה שיותר, לראות כמה שפחות אנשים אחרים, עד כמה שהמצב הזה הוא לא פשוט ולא קל לאף אחד מאיתנו, ולעשות טובה גדולה מאוד, לדאוג לעצמך, על מנת שכשהגל הזה יחלוף, תוכל גם לדאוג לאנשים אחרים. זה נגד האינסטינקט שלנו, זה נגד אני יודע מה, החינוך למסירות נפש שלנו והכל, אבל אי אפשר לעשות מסירות נפש נגד הנגיף הזה. הנגיף הזה לא מעריך מסירות נפש. בסופו של דבר, יש הוראות מאוד מאוד ברורות ומאוד מאוד חשובות, וכל אחד צריך להסביר את הדבר הזה לעצמו, להסביר את זה לילדים, להסביר את זה לנכדים, יש פה כאלה אולי שיש להם גם נינים, להסביר את זה לכולם, על מנת שבסופו של דבר, כמה שיותר מאיתנו יסיימו את העניין הזה בריאים ושלמים, כדי שנוכל, אחרי שהגל הזה יעבור, בעזרת השם כמה שיותר מהר, להצליח ולדאוג לאחרים. טוב, עכשיו, אנחנו עוברים לקטע הבא. ואמר רבי, ואני קורא את זה שוב מהספר, כי לא הכל שם כתוב. ואמר רבי אבין הלוי, כל הנהנה מסעודה שתלמיד חכם שרוי בתוכה, כאילו נהנה מזיו השכינה. עכשיו, זה דבר מאוד מאוד מעניין.
לוקחים פה דבר מאוד גשמי, סעודה. מה הופך את הדבר הזה להיות גדול? כי תלמיד חכם נמצא שם. איך זה שתלמיד חכם נמצא שם הופך את הדבר הזה להיות רוחני? זה עוד מעט נראה. אבל יש לגמרא כמובן גם הוכחה. שנאמר, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. מה הפירוש המילים לפני האלוהים? וכי לפני האלוהים אכלו, ולא לפני משה אכלו. אלא לומר לך, כל הנהנה מסעודה שתלמיד חכם שבוי בתוכה, כאילו נהנה מזיב השכינה. כן, זה הנקודה כאן. ממילא יוצא לנו כאן, דבר מאוד מעניין. אתה לוקח משהו שהוא גשמי לחלוטין, סעודה זה דבר גשמי לחלוטין, ואתה הופך אותו לרוחני בגלל מישהו שמשתתף שם. רש"י אומר לנו, לא, רש"י לא אומר על זה, הדבר הזה כלום, אז הרב קוק אומר על הדבר הזה דברים מאוד מאוד מעניינים, גם הם מאוד מאוד מתקשרים לחיים שלנו, כן? אז אומר הרב קוק, זיו שכינה הוא התענוג מנועם השם, שהוא נמצא רק בערך אל המשיגים המקבלים. כי ההשגחה האמיתית בדעת אלוהים היא נמנעת, אלא שהמושג המועט לפי ערך המקבלים, הוא גם כן די למלות אורה ושמחת נצח, כל מקום שהאור הזה מאיר שם. אז מה אומר הרב קוק? קודם כל, דעת אלוקים, לדעת את השם, ברמה של 100%, לא קיים. כן? אנחנו אנשים מוגבלים, אין דרך לדעת את השם, כן? איך אומר, אני לא יודע מי זה, אבל מחכמי ימי הביניים, או אולי אפילו מוקדם, אומר, לו ידעתיו, הייתיו. לו אני הייתי יודע ב-100% מי זה הקדוש ברוך הוא, אני הייתי הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא היחיד שיודע היטב מי הוא. אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים להתקרב לזה. כל אחד כמובן על פי הרמה שלו, יש אדם שהוא ברמה נמוכה מבין את זה, אדם ברמה יותר גבוהה, יותר גבוהה, יותר גבוהה, 100% לא קיים, כן? אבל גם אם אתה לומד את הדבר הזה בצורה חלקית, הצורה החלקית הזאת יכולה להביא לך איזשהו אורה ושמחת נצח, כן? זה אומנם אור קטן, לא אור גדול, אבל גם הדבר הזה הוא מספיק. עכשיו, מה קורה עם התלמיד החכם? והנה, תלמיד חכם גדול בקדושתו, של רחב ועומק שכלו וטהרת רגשי לבבו, לא יוכלו להיות משוער כלל אצל אנשים קטנים ממנו בהרבה, כי לא יוכלו לקבל מאורו מצד גודל ערכו. כלומר, שתלמיד חכם הוא תלמיד חכם גדול, אז האנשים שהם לא אנשים גדולים, לא באמת יכולים להבין עד כמה הוא גדול. אם הם היו יכולים להבין עד כמה הוא גדול, אז הם היו גם כן גדולים, כן? אבל הם גדולים. אז הם יכולים להבין את הדבר הזה בצורה חלקית בלבד. זה דבר מאוד, מאוד פשוט. במה איפה תהיה השפעתו עליהם ראויה? שתהיה לפי מידת המקבלים כערך זיו שכינה. זה אפשר רק בשימוש מוחשי. בסעודה, שההשתפות הפשוטה מצד שהשם לכל העם. אותה התחברות תפעל להיות מתקבלת אור השם ונטייה גדולה לעבודת השם ודרכי התורה בלב כל הקרובים והמתחברים לכוחם, מה שלא נוכל כל כך לפעול בעת ההתגלות של כוח חוכמתו ועוצם קדושתו, שבזה יראה להם מה גוברות דרכם מדרכיהם, והתייאשו בנפשם לומר מי יוכל לדמו ישמורה אשר אין כוח בלב. שימו לב מה הוא אומר פה, דבר מאוד מעניין. תלמיד חכם גדול, הוא מגיע, והוא רוצה למצוא איזשהו חיבור לעם. מה יקרה? אם הוא יעביר... אוי, מה קרה? מה קרה? מה קרה? נדמי לי שהתוכנה הזאת עובדת עד 40 דקות. מה? נדמי לי שהתוכנה הזאת עובדת עד 40 דקות. לא, אני יש לי בנסה... מה? עד בתשלום? אתם שומעים בביגה או לא? כרגע כן, עכשיו כן. משהו פה נתקע. יש כנראה לפעמים עומס ברשת, אולי אנשים אחרים משתמשים בבית או משהו כזה.
ככה אתה שומע אותי? מקוטע. מקוטע. ואחרים שומעים אותי? לא שומע. יהודה, אתה שומע? לרוב לא שמעתי. אני שומע, כן. אני שומע טוב. אני שומע. אני שומע טוב. יפה, אז עכשיו חזרנו. שוב, אני לא יודע מתי נקטענו. שוב, אני אתן את הדוגמה. תלמיד חכם מגיע לאיזשהו מקום, והוא רוצה להתחבר עם העם. עכשיו, מה הוא יעשה? אז בואו אני אספר לכם סיפור. כשהיינו באורוגוואי, סיפור כבר מלפני 20, בטח 20 שנה. היינו באורוגוואי, הייתי הרב שם, וכמו הרבה רבנים, הייתי נותן בכל ערב שבת, הייתי נותן שיעור, דבר תורה לפרשת השבוע. ואז, שבת אחת, הגיע לביקור בחור אחד מהקהילה, ששלחו אותו ללמוד בארץ, הוא למד בישיבה, ואבא שלו הגיע אליי ואמר לי, אני רוצה ככה לקבל נחת מהבן שלי, תן לו להגיד דבר תורה במקומך. בסדר, אני, מה אכפת לי? אני יכול להיפטר יום אחד מלהכין דבר תורה, זה מצוין. אז נתתי לו לדבר. הבחור עלה, אני לא זוכר פרשה זה היה, אבל זה היה בספר ויקרא. הבחור עלה ונתן דבר תורה, משהו של 10 דקות, בנושא של הלכות קודשים וטהרות ובית המקדש וכו', כן? עכשיו, אתם צריכים להבין, מדובר על בית כנסת בחוץ לארץ, שבו רוב האנשים, לא שהם לא יודעים מה זה קודשים וטהרות, כן? הם לא יודעים לקרוא עברית, הם לא מבינים מה זה, אין להם שום מושג מה זה יהדות, ורובם מגיעים כי הם מתחברים בצורה חברתית. אז מגיע מישהו שהוא נמצא 100 דרגות מעליהם, זה לא שהוא התלמיד חכם הכי גדול בעולם, אבל לעומתם, הוא יודע המון, נותן להם דבר תורה כזה. אז הגיע אליי הנשיא של הקהילה, ואמר לי, תגיד לי, איזה שעשית, כן? מה אתה נותן לבן אדם כזה לדבר? לא כי הוא לא דיבר דברי טעם, דיבר דברי טעם מצוינים, אבל הוא דיבר דברים כאלה שאנשים לא יכלו להתחבר אליהם. הוא אומר לי, תגיד לי, נניח שיש פה מישהו, ובטח היה מישהו אחד כזה, שהגיע השבת פעם ראשונה לבית כנסת. סתם, הוא שמע מחברים שנחמד וכיף פה, ורוקדים פה קרליבך וכולי, והוא הגיע. ועכשיו עומד מישהו ונותן לו דבר תורה, והדבר תורה הזה בשבילו זה סיני. הוא לא יודע על מה אתה מדבר בכלל. איפה אתה חושב שהוא יהיה בשבת הבאה? הוא בטח לא יגיע אלינו יותר. למה? לא כי הדבר תורה לא היה טוב, אלא כי הוא פשוט לא היה מתאים לרמה. אז אומר הרב קוק, אני חוזר לכאן, אם התלמיד חכם הגדול ידבר אל אנשים ברמה של התלמיד החכם הגדול, אז מה יצא מהדבר הזה? יצא מהדבר הזה, זה שאחד לא יבין את האחר, כן? אף אחד לא יבין מה אומרים כאן, כן? ולכן, מה יצא לנו כאן? יצא לנו כאן שהתלמיד חכם יוכיח לכולם שהוא תלמיד חכם, אף אחד לא יוכל להתחבר אליו. אז מה עושים? לוקחים את הדבר הזה ומורידים אותו לרמה שההמון יכול להתחבר. התלמיד חכם, במקום להעביר דבר תורה באיזה סוגיות מסובכות, יושב ואוכל איתם, כן? עכשיו, לאכול, התלמיד חכם הזה אוכל כמו כולם, נכון? הוא מקפיד על כל מיני דברים, הוא יברך כמו שצריך, הוא יודע מה, יקפיד על מנהגי הסעודה, יקפיד על זימון, יקפיד על דקה, יקפיד על הרבה דברים. אבל זה ברמה של ההמון. כולם יכולים להתחבר בעצם לנקודה הזאת או לנקודות האלה, והכל בא על מקומו בשלום. ואז בצורה הזאת, הם ירגישו באמת את הקשר שלו אליהם. ואז ממילא יוכלו למצוא את הדבר הזה, את הקשר ביניהם. אבל, ועל כל זה, עלתה בידו לבוא למעלה רמה של קדושת המידות וטהרת הלב והמעשים. נעשה כן אף אנו לערכנו. הרי זה דומה להנעת זיו השכינה שהיא לפי ערך המקבלים. כלומר, מה בעצם קרה לנו כאן? התלמיד חכם הוריד את, נקרא לזה, דרישות עשה להתחבר אליו, ואז מתחברים אליו, וכמובן, מי שהוא מבין ברמה נמוכה, יבין את זה ברמה נמוכה. מי שמבין ברמה יותר גבוהה, יסתכל על נימוסי השולחן שלו. מי שמבין ברמה יותר גבוהה, יסתכל על המנהגים שלו, יסתכל על המנהגים שלו, יסתכל על המנהגים שלו. ואז כל אחד מהם יצא לקשר. וזה בדיוק מה שנקרא להם, לא בזה שכינה. כי הרי את השכינה, אתה לא יכול להיות אותו רק לפי רמה מסוימת, זה לא כאילו מור
מה שאתה יכול להגיע אליו. ואז נמדה, אבל אין לך זה נשים. זה הפירוש של שאלה. כל האמת. עוד פעם? לא שמעתי? היה מקוטע, יכול להיות... מקוטע היה, לגמרי. יותר טוב אולי, תכבה את הוידאו, ואז... חזר לקדמותו, חזר לקדמותו. תכבה את הוידאו, נשמע את זה. חזר, בסדר. אני אומר שוב, כשהאדם נהנה מסעודה שתלמיד חכם נמצא בה, זה אומר שהתלמיד החכם הוריד את עצמו לרמה שהוא יכול להבין אותו, וכל אחד יבין אותו לפי רמתו. וזה אותו הדבר של ליהנות מזיו השכינה, הקדוש ברוך הוא הוריד את עצמו לרמה שאנחנו יכולים להתחיל להבין אותו, ואז כל אחד יכול להבין בסופו של דבר לפי רמתו.